אנחנו המבוגרים כבר לא כל כך זוכרים. בשביל ילד... מיד מהבית לדרום. היא יוצאת עם פיג'מה ואקדח, אף אחד לא יודע מה קורה. זיכרונו לברכה. האחרים לא עונים כמה מהם היא חיסלה או מה קרה להם. יורדת עוד למטה. בזכות המטה. אמן. היא נמצאת בעזה, יחד עם הגיבורים של סיירת נחל, וכל החיילים מתמודדים עם 43 ימים של גיהנום.